ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, במגבלות האפשרויות, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. מזמין הערב, תזכיר לי את שמך רק? דוד. קודם כל, ברוך תהיה על הזמנת השיעור, על ארגון השיעור, על זה שכל אחד יושב פה ככה לפי הכללים, אני מאמין ככה 2 מטר כל אחד. באמת באמת בקדושה ובטהרה, בשיעור בעיר אשדוד שכיף תמיד להגיע לכאן. במיוחד סוף שבוע, יום חמישי, רגע לפני שבת קודש, רגע אחרי השיעור אתמול מתוך פרשת נוח על יין ושחר, דווקא על הצד השלילי שביין, על הצד המסוכן שביין, על כמה היין יכל להפיל והפיל אנשים גדולים בתורה, הכי גדול שבגדולים, המזכה הרבים והמחזיר בתשובה, שניסה להשיב 120 שנה את כל העם, והוא זה שבסוף התבזה מן היין, לוט, שבסוף התבזה והגיע לרמה של משכב עם בנותיו בגלל היין, סיפור מהגמרא על אח ואחות, שהגיע למצב שעשה מעשה שלא יעשה עם אחותו בזמן שכרות של יין. מי שרוצה לראות את השיעור הזה וכבר צופה בנו ורוצה לעקוב אחרי השיעורים שלנו, יכול לראות שיעור אתמול בירושלים על יין, אלכוהול וסכנת היין עם כל מה שיש מצווה ביין. והיום רבי דוד היקר מזמין השיעור פה, ביקש מאיתנו לדבר על נושא שהוא מקור הברכה של עם ישראל. ואני דווקא שדרשתי הרבה דרשים על שבת קודש, נלחמתי, למרות שלא עירי טבריה, אבל מערי קודש בישראל זאת טבריה, ושניסה לבוא לשם אדם ולחלל את העיר, ודבר ראשון שהוא עשה כדי לחלל אותה, אז הוא נגע בשבת הקדושה. אז נלחמנו על השבת, דיברנו על השבת, זכינו לדבר בבניין של אותו חייל שנהרג מאבן בראשו, באותו בניין שהיה גר, ככה מקרה, אין מקרה, הכל מת השם. שם זכינו לדבר דווקא על השבת, כמה היה חשוב לאותו החייל השבת, ולא ידעתי שאותו חייל שכל כך חשוב לו השבת ושירי שבת ודרשתי על נושא שבת, היה גר בבניין ששם דרשתי. אז כל כך הרבה דיברנו על השבת, אבל דווקא היום אני רוצה לדבר על השבת מהמקום אחר, רבה, דווקא מהמקום של יין של אתמול, מהמקום הטוב, החשוב, החובה, ההלכתי, הסגולתי והעוצמתי, דווקא ביום השבת. זאת אומרת, הרבה אפשר לדבר על השבת, כמה היא קודש וכמה היא יום המשפחה והיום הקדוש ביותר, והיא מקור הברכה, לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. יש הרבה שיעורים על שבת. אם אני אתחיל לדבר עכשיו על שבת עד יום מותי, אם נגיע ל-120 אם ירצה השם, זה לא טיפה בים על שבת. אבל דווקא היום כאן באשדוד החלטתי לשלב בין השבת ליין, בין השבת שמוזכרת כבר בחומש בראשית, ספר בראשית, פרשת בראשית, ויחולו השמיים והארץ. מתי? ביום, על יום השבת. ודווקא ביום הזה, אומרת הגמרא, ככה כותבים בפרקי דרבי אליעזר, כתוב, כל המברך והמקדש על היין בלילי שבתות, מאריכין ימיו בעולם הזה ובעולם הבא. אומר פרקי דרבי אליעזר, אם נגזר על אדם לחיות 17 שנה, 30 שנה, והוא מחזיק כוס של יין בערב שבת, והוא מברך על היין, מוסיפים לו שנות חיים. למה? אתה קידשת על היין. אתה בירכת על היין. אתה עמדת, החזקת כוס, והרי ידוע שיבוא משיח, אם נספיק לדבר על החשבון שעשו רבותינו, שיבוא משיח, משיח, הפעולה הראשונה שיעשה מתוך שמחה, זה יהיה שולחן גדול עם כל זכאי ביאת משיח, והוא יחזיק כוס של יין ענקי, תכף נראה את החשבון, אם נספיק להגיע בשיעור הזה. ומה שמשיח עושה, הוא מחזיק כוס של יין בסעודת משיח, הוא מחזיק את הכוס, זכותו תגן עלינו דוד המלך, והוא מברך על כוס יין ומקדש עליה, בסעודת משיח, בסעודה שכולנו פה צריכים לצפות ולחכות לה. אז לדעת שאם אדם נגזר עליו שנות חיים, עצם זה שהוא מחזיק כוס של יין ומקדש בשבת, אומרים רבותינו, אומרים פרקי דרבי אליעזר כותב, המברך והמקדש על היין בלילי שבתות,
מאריכין ימיו בעולם הזה ובעולם הבא. קודם כל, סגולה ראשונה, אדם אני מכיר הרבה משפחות שהוא לא רוצה ללגום מן היין. הוא לא רוצה לשתות מן היין. יש אנשים שבאו ואמרו לי, רבנו, היין עושה לי משמין. אמרתי לו, אוקיי, אתה אוכל הרבה דברים משמינים בשבת, אפשר על היין, 86 גרם, רביעית. כוס יין. כן. באו אנשים ואמרו לי, שמע, אני משתכר מכוס של יין, אז יש לו פתרון, תירוש. יין מבושל 100%. כן. יש אנשים שבאים ואומרים לי, שמע, אני לא ראוי לקדש. אני עוד שנייה מחלל שבת. זה שאתה מחלל שבת זה מאוד כואב לי לשמוע. למה? כי שלושה מנוחלי העולם הבא הם. יש שלושה אנשים שנוחלים עולם הבא. והם לא אלה שמקדשים על היין דווקא. הם אלה דווקא שעושים הבדלה על היין. אז באמת באה הגמרא ודנה, אבל אמרנו כבר שהמקדש על היין זוכה לאריכות ימים. כן, על אריכות ימים. בעולם הזה והבא. אבל מי שרוצה להיות מנוחלי העולם הבא, זאת אומרת לראות נחלה בלי מצרים, לראות שמחה בלי עצבות, זה המבדיל על כוס של יין. למה דווקא מבדיל יותר מן המקדש? כי יש כאלה שמקדשים ואחרי שעה נוסעים באוטו. יש כאלה שמקדשים ואז מדליקים לראות ריאל ברצלונה. יש כאלה שמקדשים ואז מחללים. אבל מי שעושה הבדלה, סימן שהוא קידש את כל היין, קידש את כל השבת, הבדלה. במוצא שבת. אם הוא עשה הבדלה, והוא בא להבדיל בין קודש לחול, סימן שהוא שמר על הקודש. איך אנחנו יודעים את זה? טוב אחרי דבר מראשיתו. הרבה אנשים יכולים לקדש על היין ואחר כך לחלל. אבל מי שעשה הבדלה, סימן שהוא שמר. סימן שהוא הגיע לאחרית, לסוף של השבת מתוך שמירתה, אז הוא משלושת מנוחלי העולם הבא. מבדיל, עושה הבדלה. כן, גם סגולה, אם שמעת הבדלה כמובן ולא שתית, יש שאומרים שקצת תשתה מן היין. וידוע הסגולה שיש בסידורים, בעבודת השם, יש אנשים שלוקחים מן היין, שמים על המצח, זה לזה, שמים בגרון, שמים בעצם מלוז, שמים קצת בכיס, שופכים טיפה על הרצפה, שמים על העיניים וכו' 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 וכל דבר והסגולה שלו, ולדעת שהסגולה הזאת נמצאת דווקא מתוך היין. אז כמה חשוב שמירת השבת, אבל כמה חשובה שתיית היין. כן, פוסק הרמב״ם להלכה, ככה מביא השולחן ערוך, וככה מביאים כל חכמי המוסר. עם כל הכבוד לערך שתיית היין בשבת, ועם כל הסגולות שיש לה, ותכף ניגע בגמרא, עם שתי סיפורים של רבי זכאי ורב עונה, כמה סגולה של עשירות ואריכות ימים יש ביין של שבת דווקא, ברור שגם ממשיכה הגמרא ואומרת גם בימים טובים וחגים וכדומה, אבל מביאים רבותינו, במיוחד חכמי המוסר, שאם חס ושלום אתה שותה יין, והיין גורם לך לטומאת הלב, או חס ושלום שלום לכם, או חס ושלום גורם לך היין להתנהג כאכזר, או חס ושלום גורם לאדם היין להתבזות, להקות, לקלל, לנבל את פיו. אם היין גורם לך לסתימות הלב, אז ודאי שלא תשתה יין. ודאי שמיץ ענבים זה המקסימום שמותר לך, ויש כאלה שבהלצה יגידו שאפילו מיץ פטל או ויטמינצ'יק עדיף וטוב לך. למה? כי יין יש לו שתי פעולות. תלמידי חכמים וקדושים וצדיקים שלוגמים מן השחר, נפתח ליבם יותר ממה שהיה לפני. ויש קדושים, כמו בעל הטורים, כמו הקודש קודשים, שקבור בנתיבות הבבא סאלי, ועוד הרבה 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 קדושים בישראל, קודשי קודשים, צדיקים אמיתיים שלוגמים מן היין, אומרת הגמרא הקדושה, שמה שתלמיד חכם ואדם קדוש וצדיק וירא שמיים, מה שיוצא מפיו אחרי לגימת היין, לא היה יוצא מפיו לפני. יש הרבה אנשים בעלי ענווה, שיודעים סודות תורה גנוזים, והוא לא רוצה להראות את הסודות שהוא יודע מתוך הענווה ולא הפסולה דווקא שיש לו. אבל בבא סאלי שהיה לוקח ולוגה מן המחיה, אומרים כל הסביבה של בבא סאלי, והעידו עליו בניו, שבבא סאלי היה לוגה מן השחר, היה מגלה סודות קבלה שלא היה מגלה אותם בלי השחר.
זאת אומרת, גם שאתה שותה יין, קודם כל תדע מי אתה לפני שאתה שותה יין. אומרת התורה, ידע הדם, נפש, בהמתו. נפש זה דם. היין דווקא נכנס לדמו של האדם. לכן הוא זה שמשקר אותו. אומרת התורה, ידע אדם נפש בהמתו. אם אתה יודע שהנפש שלך, אם יש בה בהמה כל כך גסה, והיין יגרום לך להיות בהמה שיש בתוכך, אל תשתה ממנה. ואם אתה יודע שאחרי שתיית השחר והיין נפתח ליבך לאהוב יותר, הרי ידוע שכרם ממנו עושים יין. כמה זה כרם בגימטריה? 260. על הגויים נאמר שהכרמים שלהם לא כרמים, הם כמר להם. כמר זה אותם אותיות כרם, רק הרם שמרים אותך היין רם, את הגויים עושה להם לא רם, עושה להם מר. להם זה כמר, לכן הם נקראים כומר. ולנו זה נקרא כרם. שלהם אין משמעות ליוד קי וו קי. הם כמר להם היין, משוגעים מן היין. ויהודי אמיתי כרם לו היין. שכרם לו, כרם לו, רם לו לבבו. וכרם בגימטריה 260, 10 פעמים יוד קי וו קי. כמה כמה יש ביין. ושאדם שותה את היין, צריך לדעת דבר אחד. מה נפשו יודעת כבר מניסיונו, מה עושה לו היין. לכן, טוב לאדם לשתות מן היין. אומר הרמב״ם פוסק, שטוב לאדם לשתות כל יום רביעית יין. טוב לאדם, בריא לאדם. ניגע בזה ככה אם נספיק, אבל דווקא, די כה בשבת. למה? בשבת אנחנו עושים מה שלא עושים, בשום יום אחר מלבד שבתות, חגים וימים טובים. מחזיקים את הכוס, ועל הכוס עושים קידוש. נכון שאתה ביום רגיל, אתה מברך בורא פרי הגפן. בשונה מכל שאר הפירות, על היין אנחנו מברכים הגפן, שסוחטים מיץ רימונים, יש יין רימונים מאוד טעים, באמת טעים, ויש אפילו איזה, ממש רימון אורגינל, סדרת גליל, ממש אני אישית שותה אפילו ומאוד נהנה ממנה, אבל על רימון לא מברכים הגפן, על רימון אין ברכה מיוחדת, על מיץ רימונים, יין רימונים, להלכה מברכים שהכל נהיה בדברו, על מיץ תפוזים אתה מברך שהכל נהיה בדברו. רק על מיץ של גפן, על יין, אנחנו מברכים בורא פרי הגפן. ובחגים, ימים טובים ושבתות, אנחנו לא רק שמברכים הגפן, אנחנו עושים קידוש על הגפן. מקדשים את יום השבת והחגים ומועדים טובים. אז מפה ככה לפתיח של השיעור למדנו כמה חשוב לשתות יין בשבת. וגם אם לא קידשת, אז תמיד תלגום מן היין שקידשו עליו. יש בזה סגולה מאוד גדולה. הייתי מאוד רוצה להיכנס לזה אם עלינו פה 10-12 שעות של שיעור תורה על הסגולות של שתיית היין בשבת, אבל מתוקף הזמן שיש לנו, אני רק רוצה להביא לכם בעוד חלק נוסף בשיעור, כמה סגולות יש ביין עד שאומרת הגמרא בשבת. מי שזהיר בקידוש של שבת על היין, זוכה ומתעשר וממלא חביות של יין. אם אנחנו נלך טיפה אחורה, אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק, אין לך יין שנקרא יין טוב כמו היין של ארץ ישראל. היין הכי טוב בעולם זה יין של ארץ ישראל. אני לא יודע כמה מכם בקיאים ביינות, אבל תמיד ארץ ישראל, מדינת ישראל, היקבים שיש בישראל, תמיד זוכים להיות בין העשרה המובילים בעולם בטעמי היין. למה? ארץ ישראל נשתבחה בפירותיה. ארץ חלב, זבת ודבע. אנחנו נשתבח שמו לכל אלה שהיו בקיאים בחגיגה בסנוקר וכל ה... אנחנו ארץ זבת, חלב ודבש. אנחנו ארץ קודש, אדמתנו היא קודש. ואומרת הגמרא, והיין הכי טוב שיש בארץ ישראל נמצא בגליל העליון, שאין אדם שישתה ולא ישתכר. יין של פעם היה חזק, היה מיוחד. אומרת הגמרא בברכות, יין משמח לבב אנוש, יין ישמח לבב אנוש, ואין בן אדם קובע את הסעודה שלו, אין בן אדם יש לו שמחה בסעודה שלו אלא בבשר ויין.
כמה סגולות יש ביין, במיוחד אומרת התורה, ביין ששותה בשבתות, שמעיד כמה שמחה יש בלבבו על יום השבת. בן אדם שהולך שותה באיזה מועדון בר בשבת, הוא לא מעיד שהוא שותה מתוך שמחת שבת, הוא מעיד שהוא שותה כי הוא סתם סטלן. אדם שדווקא ביום השבת מקדש על היין, ומשתכר מתוך היין, ושותה ולוגה מן היין, ומקדש על היין, ושותה מהקידוש של היין. אומרת הגמרא, זו סגולה לאריכות ימים, וסגולה לעשירות. עד שמספרת הגמרא על רבי זכאי, שאלו אותו תלמידיו, רבנו, במה ארכת ימים? אמר להם, אמא קטנה, יפה, טובה, צדיקה הייתה לי. שהאימא הזאת הייתה כל כך מקפידה בשבת על קידוש. האימא הזאת, רבי דוד, כמו שאתה אוהב ורוצה לשמוע, האימא הזאת הייתה מחכה לשבת. ששת ימים, מה ששמענו וקראנו בראשית, ששת ימים ראינו מה עשה הקדוש ברוך הוא בעולמו. וביום השביעי שבת, והיא נפש. אימא שלי הייתה מחכה לנפוש בשבת. ואימא שלי, הנפש שלה שמחה בשבת. אומרים רבותינו, הזוהר כותב, מה זה שבת והי נפש? והי נפש, נפש האדם תנוח בשבת. מה זה נפש? נפש זה דם. ודם באיזה צבע הוא? אדום, כמו היין. שכל הרוצה לנפוש בשבת, ילגום מן היין. שוב, כמו שאמרנו, בתנאי שהוא יודע שאין לו בהמה בנפש, אלא יש לו לב טוב, עם צילינדרים טובים, שהוא מזריק ומשפריץ ככה דם כזה, השתבח שמו, כולו לבב השתבח שמו ולא אכזר. יש כאלה שלהם לב שחור, כמו הדגלים על הגשר השחורים. אומרת הגמרא הקדושה, מה רבי זכאי? אמא שלי הייתה מקפידה מאוד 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 ומחכה וזהירה מאוד מאוד ביין של שבת. נו, בגלל זה התעשרת? אומר, לא. יום אחד אמא שלי רגע לפני שבת ראתה שנגמר הבקבוק של היין ואמרה לי, בני, זכאי שלי, קח כיסוי ראשי ולך לשוק ומחור אותו תמורת יין. אמר לה, אבל אמא, אני לעולם לא ראיתי שערות ראשך, ובטח ובטח לא ראו קירות ביתי ולא ראו אנשי העיר את אמא שלי גלויית ראש. אמא, איך תצאי? אמרה לו, בני, מולך אשים על עצמי כבר משהו, אשים איזה סדין, אשים משהו. אז איך תצאי בחוץ? מי אמר שאני אצא בחוץ? מי צריך בחוץ? אני לא אצא בחוץ. אבל בבית אני רוצה יין לשבת. שמעת, בני? אומרת הגמרא, הלך זכאי, מכר את כיסוי אמא שלו, וקנה והביא לה בקבוק יין לשבת. אומרת הגמרא, אין יעקב כותב, שראתה בקבוק יין, שמחה שמחה גדולה, שיש לי יין לקידוש של שבת. השתבח שמו, עכשיו אפשר להחזיק כוס של יין, ולקדש ולהגיד, אבא, תודה על יום השביעי, אבא, יום השישי ילכו לו השמיים והארץ וכל צבעם. ויחל, אבא, אני מודה לך שיש לי מזמור לדוד, השם רואי לו החסר, תודה שלא חסר לי. אם אני לא טועה, אחד מרבותינו הראשונים מביא מזמור לדוד, השם רואי לא יחסר, בינו דשא ירביצני, על מי מנוחות עיניים שישוב. למה אומרים מזמור לדוד את המזמור הזה דווקא בקידוש של יין, רגע לפני שאומרים יום השישי? צריך להגיד את זה ביחד. למה מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר? אני רוצה להגיד לך תודה שלא חסר לי יין בשבת. שאם יש לי יין בשבת, השתבח שמו, אבא, יש לי הכל. החפץ חיים, היה לו פרוסת לחם וכוס של יין. שנים היה חי עם אשתו, לא היה לו מה לאכול. אמרה לו, מה, ככה עבד השם, ככה עבד השם רבנו, ככה עבד השם. אמר לה, עבדו אנו, שאם יש לי פרוסת לחם ויין לקידוש, עבדו אנו, אנחנו עבדים שלו. יש לנו יותר מדי. אז אם יש לנו קצת יותר דגים, בשרים, זה צריך להיות לא עבדים. זה צריך להיות עבדו, עבדו, עבדו.
אומרת הגמרא, אמר לתלמידה, ושאימא שלי נפטרה, לא יצא מן הבית. השאירה לנו 300 חביות של יין. אמא התעשרה. אמא הייתה מוכרת דברים מהבית, איך שהייתה מקפידה, פתאום הקליינטורה נהייתה גדולה יותר. לא, היום אתה רוצה למכור, אתה צריך אינסטגרם, פייסבוק, מימון, ממומן. אמא, הקדוש ברוך הוא, ככה זיכה אותה ובירך אותה שמה שהייתה עוסקת בבית, במלאכה שלה, מפה לאוזן, פה לאוזן, פתאום, כולם היו קונים, מרוב שהיו קונים, והתעשרה, יכלה להביא 1,000 כיסויים, רק לא היה לה זמן לצאת מהבית. הייתה מוכרת. והשאירה לנו 300 חביות יין, שכל חבית זה כמה מאות, זה עשרות אלפי שקלים, התעשרנו, 300. אמר לו רבי זכאי, אבל אתה כזה עשיר, איך? אמר לו, ואני שיפטר לבית עולמי, זה היה רגע לפני המיטה, על ערש דווי. אמר, אני הולך להיפטר מבית עולמי ומשאיר אני לבניי 3,000 חביות של יין. אמר לו, למה? אמר לו, כי אני בשבת ממלא את השולחן שלי בבקבוקי יין. כן למדתי מאמא, בלי יין אני לא יוצא לדרך. אומרת הגמרא, בית שלא נשפך בו יין כמים, לא רואה סימן ברכה. לא הכוונה נשפך בו. הכוונה שמים יש חופשי בברזים, מים יש חופשי בבית. אם יש בבית תמיד בקבוק של יין מצוי, בא עכשיו אורח, אתה מוזג לו יין, תמיד יש לך יין על השולחן, תמיד יש לך יין מוכן, תמיד יש לך יין, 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 יין. אומרת הגמרא, אם לא מצאת בית ש... במצוי, בשנייה אחת אתה יכול למצוא יין, למזוג לאורח, יין על השולחן, יין, יין, שמחה זה יין. אם לא היה בית כזה, דע לך, שלא מצוי בו יין כמים, לא מצוי בו סימן ברכה. אם מצאת בית שנשבר בו בקבוק שהיה על הרצפה, לא בכוונה. יש כאלה אנשים היו בכוונה, לוקחים בקבוק שוברים על הרצפה, מזל טוב היו אומרים, מזל טוב. יש אומן דאמר זה בל תשחית. אבל ודאי שבל תשחית זה כי עשינו בכוונה השחטנו. אסור להשחית מה שמותר לאכול ולשתות. אז יש אומרים בל תשחית, ויש אומרים דווקא מדובר ביין שנשבר או נשפך בלי כוונה, שאם בלי כוונה נשפך, סימן ברכה לבית. האמא שלי הקפידה על יין בשבת. אמא שלי חיכתה ליום השבת. אמא שלי היום שלה הכי קדוש בעולם, אמא שלי ספרה 6 ימים, רק כדי להגיע ליום השביעי שבת והיא נפש. למה היא נפש? מה היה הנפש שלה? לראות בקבוק יין בשבת שמקדשים עליו. עד שמביא שם, מביא שם עין יעקב, אומר שהייתה אמו של רבי זכאי, בוכייה שהייתה שומעת קידוש של שבת. ראית פעם דוד כפרה עליך? אישה שומעת קידוש של שבת, ומההתרגשות ששומעת קידוש מתחילה לבכות, בוכה. אומרת, לאט, לאט, יא ווילדי, לאט, לאט, כפרה עליך, לאט, קדש בחביבה, במכנינה, תהיה מכן, קדש לאט. אומרת הגמרא, הייתה זאת אימא של רבי זכאי. הייתה עומדת ושומעת קידוש של שבת ובוכייה. הייתה לה אהבה למצווה. הייתה לה אהבה לשבת. הייתה לה אהבה לקדוש ברוך הוא. הייתה מחכה ליום הזה, מוכנה לי... לכל, קח את הבגד, קח הכל, קח הכל. רק תן לי לשמוע, יום השישי ויחולו השמיים והארץ, כל צבעם, ויחל אלוהים, משביע השם, תן לשמוע את המילים. מקדש השבת, אך, איזה בכי, שבת. עמד פעם מנחם בגין, אני אומר לכם את האמת, היום השמאלנים הכי רדיקליים מדברים עליו דברים גדולים. על אחד כמה חמה, הימנים שבנו, הימין השם עושה חיל, האלה שמאל דוחה, אלה שיוברים, אבל עד היום מזכירים מנחם בגין, ומנחם בגין אחד עמד על במה ואמר, בסלוניקי, בנמל סלוניקי, ככה עמד ואמר, היו הגויים היוונים, שובתים, מחכים לשבת לשמוע את השירים של היהודים. לשמוע את הזמרה של העם היהודי, את הקידוש של שבת. שבת הייתה מלכה, אמר מנחם בגין.
שבת זה זה זה. האנשים פעמים אומרים לך, יש לך סגולה, יש לך תיקון. אתה יכול להביא לזה תיקון, אתה יכול להביא לזה סגולה. יש לך, יש לי צומת סגולה, כפרה. יש לך איזה תיקון, אני אומר לו, כן, כפרה, יש לי תיקון הכללי, אתה רוצה? לא, אני חייב לתקן, אתה חייב פטיש בראש, אתה. לא, רבנו, אני חייב איזה ברכה לפתוח. אמרתי לו, כפרה, אתה מאמין בתורה? ברר. אמרתי לו, לכו, לך. הוא נלך ותיקח איתך את מי שאתה רוצה, רק תלך, כי היא מקור הברכה. לך, לך, תשמור שבת, תביא עוד אנשים שישמרו שבת, כי היא המקור של כל הברכות. לא צריך שום דבר אחר. אומרת הגמרא, דוד יקר שלי היה אדם בשם רב עונה. רב עונה אומרת הגמרא שהיה נמוך. היה מתוק מדבש, קדוש אמיתי, היה נמוך. והוא היה עני. ולא היה לו כסף. ויום אחד הוא מגיע לישיבה עם המכנס רופף. הוא מחזיק ככה את המכנס, ככה את המכנס מחזיק, ורופף כזה, בא להתיישב ללמוד תורה, אומר לו הרב שלו, הרב עונה! אומר לו, כן, מורי ורבי, כן. אמר לו, מה זה רב עונה? מה זה? אמר לו, מה, עטר את ראשנו, מה רבנו, מה? אמר לו, קום רגע רב עונה, קום. אה, נמור, קום רגע, קום רבנו, קם. אמר לו, איפה החגורה שלך, רבנו? אמר לו, רבנו, אני... מה, רואים? אמר לו, מה זה זה הגומי הזה? מה זה הגומי הזה? מה זה את הקושר? מה זה הגומי הזה? איפה החגורה? מה זה, אתה רוצה מכנס ליפול לך? אמר לו, רב עונה, רבנו, יום ראשון היום. אתה יודע, אני... בייש להגיד לך, אבל אני הגעתי למצב שלא היה לי כסף לקראת שבת. אמר לו, למה לא אמרת לי? אומר, מה, אני התביישתי. מה עשית? אומר לו, הלכתי מכרתי את החגורה שלי, שבאתי למכור את החגורה שלי בשוק, אמר לי, בן אדם, אל תמכור, תמשכן. בוא נתן לך הלוואה כנגד החגורה, לא תחזיר, ניקח את החגורה. ואני אמרתי לו שאני עושה את זה למען שבת קודש. אמר לי, אם כך תביא את החגורה, וביום מן הימים שיהיה לך, החגורה תהיה, אתה יודע, אחריות. החגורה תהיה המשכון שלך, הפיקדון. תביא לי את הממון שהבאתי לך, תיקח את החגורה. בסדר? אמר לו, בסדר. אמר לו, רבנו, ואני הלכתי עם הכסף של החגורה שמשכנתי, וקניתי בקבוקים של יין לשבת קודש. אמר לו, רב עונה, אמר לו, רב עונה, תשמעו את המילים שאמר לו, מברך אותך אני, שיהי רצון שתהיה סתום ומכוסה כולך בבגדים יקרים. הלוואי תהיה סתום ומכוסה בבגדי יוקרה. לא הבין את זה רב עונה, אמר לרבו אמן. אומרת הגמרא, עברו ימים, עברו שבועות, עברו חודשים, עברו שנים. ורב עונה לאט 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 ובטוח התעשר. ומרוב שהתעשר, ראית איך אדם עשיר מתלבש? פול שרק, קווין קליין, טומי המפגר. כן, איזה חולצות יש לו, איזה, טומי, לקוסט. יש לי בחור, חבר, קנה מעיל של איזה חברה, שכחתי את השם שלה, ב-12,000 שקל. אמר לי, מה, כך הולכים עשירים. איך הולך מלך? איך הולך מלך עם נייק? מכנס נייק קצר בין קפקף הוויינס? איך הולך מלך? מלך הולך עם בגדי מלוכה. איך אתה רואה אדם עני? איך מזהים שהוא עני? בגד, בוגדים, בגדו. הבגדים שלו מוכרים, מי הוא? צבאי, איך מזהים שהוא צבאי? רואים שיש לו צבעים וצבע וכתמים על החולצה? איך מזהים עורך דין או חרדי, שחור לבן? איך מזהים כל דבר, הבגדים מוכרים את האדם? ושאדם מתלבש בבגדי יוקרה, תראה את המלווים ברבת. ראית אותו פעם הולך עם חולצה גופייה פשוטה? מה, חייב להיות לו הוג? הוא חייב להראות לכולם מי הבוס? ואיך עשירים מתלבשים? בבגדי עשירות.
ורבונה התעשר, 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 התעשר. מחר חגורה לכבוד השבת. אתה יודע, זה מכנס תופל באמצע שאתה הולך, זה בושה. לכבוד השבת, אני מוכן להתבייש. אומרת הגמר, היום אחד חיתן את הבן שלו. עשה לבן שלו חופה וקידושין כדת משה וישראל. לא כדת ישו ומריה עם מלאכיות יורדות מהתקרה, מוזגות לך בילוגה וחוזרות. לא, זה לא. זה דת משה וזה דת, זה דת מוזס אולי. מוסה. דת משה וישראל זה חופה וקידושין. זה קודש קודשים. אומרת הגמרא, והתעייף רב עונה מהריקודים. אך הוא התעייף, הוא נכנס לחדר מנוחה. ושהוא נכנס לחדר לנוח, הוא היה קטן, קטנצ'יק. נכנס למיטה והתחסה. ונכנס לאחר כמה רגעים בנוח חתן. ורצה לנוח גם הוא קצת מהריקודים. מה עשה? אומרת הגמרא, הוריד בגדיו וזרק על מיטתו. וככה נכנסו עוד אורחים, ומהחום של הריקודים זרקו כל האורחים שהם היו הבנים והילדים והנכדים והנינים והאחיינים העשירים, זרקו את הבגדים עד שנערם הר על המיטה. אומרת הגמרא, ונסתם רבונה והתחסה בבגדי עשירים. מה אמר לו רבו? יהי רצון מי ייתן וריבונו של עולם יברך אותך שתהיה סתום ומכוסה בבגדי עשירים. סימן שאתה תהיה עשיר. אומרת הגמרא, רב הונא פתאום נחנק, מתעורר, מעיף מעליו בגדים בשווי כמה מאות אלפים של ילדיו. בא לרב שלו יום אחרי ואמר לו, רבנו, רבנו, תודה. אמר לו, מה קרה? אמר לו, אתמול, אתה יודע שכבר התעשרתי, אתה יודע את זה? אמר לו, אני יודע. אומר לו, ואתמול ברכתך התקיימה בי. אבל מה קרה? סיפר לו את הסיפור, אמר, וכולם חיסו אותי וסתמו אותי עם בגדים של עשירות. אמר לו, רב הונא אשריך, אבל אני מקפיד עליך. אמר לו, למה? אמר לו, דע לך, עם כל השמחה שלי שהתעשרת והתקיימה ברכתי, אני מקפיד וכועס עליך. אמר לו, למה? אמר לו, למה שאני בירכתי אותך לא אמרת לי וכן למר? שאני בירכתי אותך מהלב שלי, כי ראיתי כמה השבת קדושה בשבילך. ראיתי כמה השבת היא קודש קודשים בשבילך. ולמה אתה, למה התקמצנת לברך אותי בחזרה בשתי מילים? למה אמרת מילה אחת אמן? למה לא אמרת אמן וכן למר? האמן התקבל בשבילך. אם היית אומר כן למר, גם אני הייתי עשיר כמוך. אומרת הגמרא, מכאן אתה למד שמי שמכבד את השבת ושותה יין בשבת, מכאן לומדים כמה יין מעריך ומעשיר את האדם. עד שאומרת הגמרא בפסחים, חייב לשמח את בניו ובני ביתו בחגים. איך ישמח? נשים קונים להם בגדים, תכשיטים, ילדים מביאים להם משחקים מתוקים. ואיך ישמח גבר את עצמו או חברו ישמח אותו בחגים, בשבתות ומועדים? אומרת הגמרא, יקנה לו יין. אמר רב יהודה בן בטרה, אמר רב יהודה, בזמן המקדש זה היה בשר, והיום אין לנו שמחה אלא ביין. רמב״ם אומר להלכה, חייב בחגים ובשבתות לשתות 86 גרם. הגמרא בבבא בתרא מביאה שותה רביעית ביום, כל יום. אמרנו, למי? שבריא בנפשו, לבבו טוב. אדם נבחן בשלושה דברים, אומרת המשנה, בכוסו, כיסו וכעסו. בכיסו בודקים כמה הוא לארג', בא למסעדה, אומר לחבר, אוי, שחי תרדק, שחי תרדק, לא, לא רוצה לאכול, לא רוצה לאכול, למה אתה לא רוצה? קמצן, לא גיין לו, קמצן. הכיס שלו קצר, כעסו, אתה רואה בן אדם על מה הוא כועס, תדע מי הוא. רואה אנשים עומדים על הגשר עם דגל שחור,
עושה להם סימנים ועושה להם כל מיני, אומר להם זה וזה, תורל מה הוא כועס, אומר להם לבחיים שחור כמו הדגל, דע לך סימן שהוא יש לו צד ימין ולא שמאל. הרואה אדם מחלל שבת ואומר, איי, איך נראה לי שהוא מחלל שבת. אבל יש כאלה, אתה שרת להם את האוטו והוא כועס, או, זה אתה יודע, יש לו בעיה, תבדוק אותו על מה הוא כועס. על איזה דברים הוא כועס, ובקוסו. שים לו כוס של יין, תראה מה מתחיל לדבר. יש אנשים, אתם זה כוס של יין, אחר, שומע? זוכר את ההיא אתמול שראינו גפרה? זוכר אותה? זוכר? מי, על מי דבר? עם האדום והפס הצהוב, זוכר? אומרת הגמרא, גילית בכוסו את הסטיות שיש לו במוחו. יש כאלה, שם לו כוס של יין. אומר לך, אחי, אני אוהב אותך. אני יודע. לא, אני אוהב אותך. מה עכשיו? אין יום שאני לא ברוך. אני רוצה להגיד לך, בטוח, אתה להגיד לך, אתה הלב שלי, אתה. דע לך, אם יהיה לי יום אחד להחזיר לך, אני אתן לך את העולם הזה. אומרת הגמרא, גילית את לבבו. איפה בכוסו? אומרת הגמרא בבבא בתרא, שותה רביעית ביום, אפילו ליבו אטום כבתולה, נפתח לו הלב והשכל. אדם יש לו לב אטום לתורה, אבל הוא אוהב אותה תורה. והוא נשמה טובה, בחור טוב, נשמה טהורה. אומרת הגמרא בבבא בתרא, שים לו כוס של יין, 86 גרם, ותראו אותו אחרי הכוס פותח ספר. כבתולה. יפתח לו הכל. פעם, רמב"ם מביא שהיו מוצאים דם פעם בחודש. היה בריא. להוציא דם מהגוף זה בריא. נכון, מחליש את הגוף לכמה שעות וכמה ימים, אבל בריא להוציא. ריבוי דם בגוף לא טוב. יש מינון של דם בגוף שצריך להיות. ולהוציא דם מהגוף ולהבריא את הגוף ולהביא דם חדש, מאוד בריא. מאוד בריא. אז אומרת הגמרא, ככה מסכת שבת מביאה, הקיס דם, תרם דם, עשה בדיקה, ריבוי דם, אומרת הגמרא, מרבה מחלות. מי שיש לו ריבוי דם, מחלות קרובות בו. אדם צריך להוציא מדי פעם דם מן הגוף. וצריך, אומרת הגמרא, כדי לרפא את עצמו, צריך לאכול ואפילו ימחור נעלה ויקנה צורכי סעודה. יתחיל להבריא את הגוף ולהתחיל, איך נוצר דם בגוף? מאכילה ושתייה. כל מיקסר שתשים בו תות בננה, הוא יוציא תות בננה. אבל הגוף שלנו זה הגוף החכם יותר מכל, בוש ומורפי ריצ'ארץ. אתה שם בגוף הזה מה שאתה שם, והוא עושה לך סינון. פסולת, דם, דמים, מים נוזדים, ולדם. גוף חכם, ככה יצר אותו השם. אמר רב, רב אומר, מה יעשה לרפות את דמו אשר חסר לו, או שהוא חולה, מה יעשה? כנגד הנפש, דם זה הנפש, יאכל בשר. תאכל בשר, בשר מוציא הרבה דם. והנפש שלנו זה הנפש שנמצאת בדם, תאכל בשר. היה מי שחלק עליו, חברו, שמואל. שמואל היה רופא. שמואל אומר, יקנה יין אדום כנגד האדום של אדם שאיבד או חולהו. כי סגולת היין שמרפא את הדמים של האדם. אמר לי בן אדם שעכשיו עוזר לחולה קורונה, אמר להם ויטמין C, ויטמין D, הכל טוב אמר להם. אמר להם, אבל הקורונה היא חודרת לדמו של האדם. כמו כל מחלה נמצאת בדם. ומי שרוצה סגולה, ישתה מן היין. ככה אמר לי איזה מישהו שמתעסק ברפואה. הוא דווקא לקח את זה מהגמרא הזו. אומרת הגמרא בבתרא, יין, הראש לכל הרפואות. כל הרפואות בעולם, הראש להם זה יין. יש הבדל גם בין היין, שנדע, רבי דוד. יש יין שהוא נקרא יין ישן. מה זה יין ישן? שנה עברה, הוא כבר נקרא ישן. יש יין מיושן, שזה יין שעברו עליו מעל 3 שנים.
והוא אומר את הגמרא הכי טוב לאדם זקן וחולה, כדי לא להגיע לחוליו. למה? כל אדם שמזדקן ויש לו מלאכה, סופו שהמלאכה שלו בטלה. רופא מתי שהוא פורש, עורך דין מתי שהוא פורש, מורה מתי שהוא פורש, מנהל בית ספר, מנהל מחלקה מתי שהוא פורש, שחקן כדורגל מתי שהוא פורש. מי לא פורש? מי לא פורש, אומרת הגמרא, לעולם, ועם מה שמזדקן, ההפך, כיין משתבח, אומרת הגמרא, תלמידי חכמים. כולם פורשים, אבל תראה את הרב עובדיה, עם השנים נהיה מרן, אהוב על כולם. הרב שטיינמן, אהוב על כולם. מתי היה יותר אהוב? שהיה בגיל 30-40 מבקיע גולים? לא. שנהיה מרן הרב שטיינמן, גדול הדור, בגיל 100. כל המלאכות בעולם מתבטלות, לכולם אין המשכיות, ויש אחת שהיא כמו יין משתבחת עם השנים. לכן, כל הרוצה, מה זה מבוגר דרך אגב? זקן ומבוגר מביאה גמרא. אומרת הגמרא, מבוגר זה מתחיל גיל 40. 40 זה כבר נקרא בוגר. למה? מביאה הגמרא גם כמה שמה קודשים. אחד מהם מביאה הגמרא, רבי עקיבא. שרבי עקיבא בגיל 40 התפקח מוחו, ונפתח ליבו, שראה את הטיפות על הסלע, ואמר, אם בסלע אתה מטפטף, ועשה לו חור בסלע, גם חור בלב של רבי עקיבא יהיה. לכן אומרת הגמרא, ככה מביאה הגמרא בעירובין, בית שלא מצוי בו, לא נשפח בו היין כמו המים, אינו רואה סימן ברכה. תמיד שיהיה לך יין. תמיד, לא צריך בשביל להיות שיקור. בא לך מישהו, פנק אותו ביין. אבא שאול אומר, ככה היה אומר, לסיכום של השיעור, אני הייתי קובר מתים, ולפי העצמות של המתים הייתי יודע אם שתה ומה שתה וכמה שתה. שהייתי רואה שהעצמות, הייתי יודע שהיה שותה יין חזק, היה משתכר סתם. ושהייתי רואה את העצמות, מצב טוב, הייתי יודע ששתה יין טוב. ושהייתי רואה עצמות כראוי, הייתי יודע שהיה שותה מן היין המיושן והשחר הטוב והמשובח, והיה שותה בלגימה לגימה כדרך ארץ של תלמידי חכמים. כך אומר התלמיד ירושלמי, ישתה בהפסקות את השחר, שגם אם ישתכר לא מתוך הכאה ואיכסה, אלא מתוך שעשה לו טוב בלב. אתה רוצה לראות מישהו שמשתכר ועושה לו רע, תראה מה עושה לו רע, שהוא בלוק, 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 בשלוקים. מתפרק תוך שנייה. אתה מסכים איתי בתור אחד שאוהב ללגום מן הבילוג, כפרה עליך. אומרת הגמרא, אדם השותה מן היין מתיישב בינו דעת של 70 זקנים. אדם שלומד תורה מתוך כוס של יין, ונפתח לבבו, כמו שאמרנו, יכול להגיע ללימוד תורה של 70 זקנים. למה? כי יין בגימטריה 70. תראה, יהודי שותה מן היין ואוהב אנשים, יאהב את כולם יותר. תראה, אדם, תראה, גוי, תן לו קצת יין, אתה מגלה כמה הוא משוגע בראש. ולכן אומרת הגמרא בכתובות סמכה על האישה ששותה כוס רביעית, אפילו חמור בשוק, טובת ואינה מקפדת, אומרת הגמרא, למה? כי יש יהודי שחושב שיהודי, או שלא עבד על היהדות שלו, כי יהדות זה עבודה, ששותה מן היין, פתאום מגלה שיש לו מעשים של גוי. התחיל לטפל ביהדות שלו. או שהוא גוי. חושב שהוא יהודי. כי מי שלוגה מן השחר ומשתגע מהשחר, סימן שמהשחר, מהשקר הוא. מישהו אמר לי, רבנו, ניסיתי לשתות יין. נשבע לך, לא הולך לי, לא יודע. איך אני אצא ידי חובת יין? אמרתי לו, חכם אומר את הגמרא, איך שותה יין? איך חכם שותה? אומר את הגמרא, יכול אפילו בדורו, אתה, כל אחד פה יכול אפילו היום להקריב נסכים. כמו בית המקדש.
אתה יכול להיות מאלה שמקריב נסכים, כמו שהקריבו בבית המקדש נסכים. אומרים רבותינו, איך ימלא גרונם של תלמידי חכמים ביין. ראית תלמיד חכם? שאתה יודע מי הוא? תן לו בקבוק לשבת. אומרת הגמרא, אפילו, אומרת הגמרא, אפילו יהיה קורא לתלמידי חכמים לתוך ביתו, כדי לתת להם ללגום מן השחר. מוסיף ברכה לבית. רוצה ברכה בבית? תקרא לתלמיד חכם. אדם שהוא מתעסק בקודשים, תורתו, אומנותו, קרא אליו לבית, תגיד לו, רבנו, כפרה, בוא נשתה ביחד כוס של יין. אומרת הגמרא, זה כאילו מקריב נסכים בבית המקדש, והכניס ברכת השם אל תוך ביתו. פעם צחקו על עטורי זהב. הוא היה דואגים מן היין כל יום. יש שאומרים שיש כאלה שלוגמים בצהריים, יש כאלה רובם בלילה לפני השינה, בשביל הבריאות והברכה. אבל אומרת הגמרא שעטורי זהב כל יום סיים לימוד והיה שותה יין ועולה לישון. אומרת הגמרא, יום אחד שמעו שככה מתנהג הרב העיר, פיתרו אותו, זרקו אותו מהרבנות, והוא הלך לעיר שנקראת לננברג, משהו כזה, לננברג. לשם הלך ושם הפך להיות הרב של העיר, ולא היה מפסיק את הרגליו. לעיר זה מגונה, לא זה היה מבורך, והיה ממשיך לשתות מן היין. ושנהיה הרב העיר בלננברג הזה, היה גם שם שותה מן היין. ויום אחד הגיעה מגפה, לא יודע אם קראו לה קורונה, אבל הגיעה מגפה, שמי שהיה מתקרב אחד לשני היה נדבק ומת. אומרים רבותינו, ויצא בת קול מן השמיים ואמרה, וגן אותי, הפסוק שכתוב על בזכות דוד. אומר הקדוש ברוך הוא, והנה עכשיו כל מה שהבאתי, כולם ימותו, רק במקום שנמצא בו דוד לא ייפגע נגע. מי זה רבי? זה דוד. זה פסוק. אומרים רבותינו, ככה נאמר מן השמיים, שתהיה העיר הזו מוגנת בזכות דוד. ומי היה דוד? היה רבי דוד בעל התורים. כל העיירות, אלה שאיפו אותו, ומסביב לעיירה שלו, כולם מתו מהמגפה. רק העיירה שהוא היה ברב העיר נשארה. עד כדי כך הקדוש ברוך הוא שומר על אנשים שמהיין שלהם נהיו קודשי קודשים. קל קדוש, הלוואי נתחזק מזה. לא שותים שחר שרע לי, או אני בצער או בדיכאון, זה אתה הופך להיות נוח. הוא יצא אחרי 12 חודש מהטבע בדיכאון, איך לא בדיכאון? תקוע עם אישה ושלושה ילדים, וחיות, כל החיות עם צפצופים ורעשים ומאכיל אותם, אחרי 12 חודש יוצא בלי ישוב הדעת, שתה מן השחר נגמר. אומרת הגמרא, מתי היה עינות בריא? מתי שאדם מפחד. ככה מביאה הגמרא בבבא בתרא, אומרת, פחד קשה, יין מפיגו. נכנסת לפחד, לסטרס, אתה בן אדם טוב, אתה פתאום נכנס לך איזו חרדה. אומרת הגמרא, קח כוס של יין. אומרת הגמרא, יין מסיר את הפחד. הבטחתי לכם מתחילת השיעור, שנדבר על החשבון של כמה ליטר או כמה גרם יהיה בכוס של דוד מלך המשיח בסעודה. אז הישמח משה שהיה צדיק יסוד עולם. הישמח משה אומר, כל חיי חייתי מתי יבוא משיח. כל החיים חייתי, חיכיתי מתי יבוא משיח. אומר, והייתי הולך לבקש בציר של יין טוב. הייתי עובד, והייתי הולך לבציר, והייתי אומר שם בקרם, הייתי אומר לבעל היקב, הייתי אומר לו, תעשה לי טובה, נשמה טהורה, תן לי מהדבסט, תן לי חבית. והיו אומרים לי, רבנו, אתה כל שבוע בא לפה לקנות יין, מה אתה, מה יש לך עם היין? כאלה כמויות רבנו לוגם. היה אומר להם, ואני מחכה לביאתו של משיח,
ואוסף לו יין משובח. חלום שלי זה לראות אותו ולתת לו מן היין המשובח בבציר שלך. אמר לו, אבל כמה? אומר הישמח משה, כמה שכתוב בחז"ל. וחז"ל מביאים, דישנת בשמן ראשי כוסי רוויה. דישנת בשמן ראשי כוסי רוויה. אומר לו, רוויה זה 345. 345 לוג. אמר לו בעברית 345 לוג, זה 76 ליטר יין. 76 ליטר ורבע. זה הכוס שיחזיק דוד המלך שבא משיח. אמר לו, למה ככה הרבה? אמר לו, כי כל מי שזכה ואיתם בביאת משיח לדגום מן היין, יהיו כל ישראל שירצו לטעום ממנו, ו-76 ליטר ורבע יהיו מספיקים להם. כל אחד ילגום טיפה מתוך 76 ליטר ורבע של יין. אומר, ואני רוצה להכין 76 ליטר לביאת משיח. ככה אני מחכה לו. הלוואי נהיה מאלה שנזכה לראות משיח. והלוואי נהיה מאלה שלוגמים מן היין ולבבנו נפתח לטוב. והלוואי שנקדש תמיד את השבת ביין. ושנדע שאין כמו השבת הקדושה. והלוואי שמפה ניקח את זה שמחר בשבת, מתוך טוב לבב, ומתוך שמחת הלב, בעבודת השם יתברך, מחר נחזיק כוס של יין ונשתה מן היין. אחרי שנשתה לא נאבד את ראשנו, אלא נפתח את לבבנו. נאהב יותר את ילדינו, נחבק יותר את אורנו. נהיה שמחים בעבודתנו של הקדוש ברוך הוא. ונהיה מאלה שראויים לשתות מן היין כל יום בחיים. גם לבריאותנו וגם לשמחת ליבנו. כי יין יהיה שמח לבב אנוש. הלוואי שהשבת הזאת תהיה שבת מיוחדת. הלוואי שהשבת הזאת, אנחנו בפרשה הזו, אנחנו נהיה הפוכים ממה שקרה לנוח מן היין. אמנם נוח נפל ביין, אבל נלמד שיין שותים מתוך שמחת הלב. בימים קדושים כמו שבת. לא במקומות בחוץ. בבית עם אשתך, עם הילדים, עם ההורים שלך, עם האחים שלך. שאתה יודע שהלב שלך אוהב, והוא סתום. יין נפתח אותו כבתולה. נפתח את לבבנו בזכות היין בימי שבת. נקדש אותם ונבדיל אותם. כי אין כמו שבת. ואין כמו שבת עם יין. במיוחד שאתה אדם טוב, עם לב טוב. היין יטיב לך ולאהוביך. זה היין. זה השבת, רבי דוד. לדרוש שיעור כזה פה באשדוד זה זכות גדולה. אני מקווה שהתחזקנו. מקווה שאנשים שיושבות כאן יביאו גבר ששותה יין, יוצאים לו סודות מתוקים. כי יש כאלה גברים או נשים ששותים יין ויוצא להם שטויות שהורסים להם את כל החיים. עדיף שלא תשתה. אבל שתביאו גברים ירא שמיים. שהוא שותה יין, לפני זה אוהב אותך, אחרי שהוא שותה יין, הוא מאוהב בך. למה? כי היין פתח את ליבו ולא סתם אותו. כשאדם טוב, היין פותח לו את הלב. אשדוד, אני אוהב אתכם. תודה על ההזמנה של השיעור. רבי דוד, ירבו כמוך, מזמיני שיעורים, שמזכים את ישראל בתורה, ומאדירים ומגדילים תורה, שמלמדים את ישראל על כל פרט ופרט שיש בעולם. מי זה השם יתברך? למה ברא יין? למה? מה עשה בעולמו? כל דבר ודבר, כל שיעור נושא אחר. אין זה דומה לזה. כמו שאצבע זה לא דומה לזו, אפשר לדבר על אותו נושא, תמיד זה יצא שונה. במה זה תלוי? בזכות של מזמין השיעור. הזכות שלך היום הייתה לדבר על נושא חשוב מאוד. שבת ויין, שתי פרשיות, בראשית שבת. נוח יין. ושניקח את שתיהם לטובה ולברכה. שבעזרת השם, כל אשר תעשה כפרה עליך תצליח. השיעור הזה מוקדש למישהו מיוחד שאתה רוצה? להצלחתך, אתה רווק?
שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימצא לך זיווג הגון. אישה שתשתה איתך כוס, או כמה כוסות שתרצה. ושהיא תשתה איתך, היא תשתה רק איתך, רק מולך. ושהיא תשתה, היא תאהב אותך כיף לכפליים מה שלפני השתייה אהבה אותך. ושתמיד שהיא תשתה, היא תשתה מתוך אהבה ושמחה איתך. כי אישה ששותה יין ומתעברת מתוך שכרות, אוי ואבוי לה. אוי ואבוי לה. יש דברים שצריך להיזהר בהם, צריך ללמוד אותם. אבל שתמיד תשמח באשתך והיא תשמח בך. ושתהיה בעיניה כמו יין משתבח עם השנים. וגם היא בעיניך. אמר לי מרא מישהו, רבנו התחתנתי איתה, הייתה מקרר של יין. היום מקרר סמסונג 4 דלתות, כפרה עליך רבנו. לא יכול כך, רבנו, אני מה אתה בעיני הזה? היא אחרי 4 לידות, כפרה נהיה לה כל רגל, נהיה לה רוברטו קרלוס. מה קרה לך, רבנו, נהיה לה השתבח שמו לעד, נהיה לה בטן קרס כמו של דוד של יורם. מה זה, עם השלקס, רבנו, אני לא... התחתנתי איתה את היין, אתה יודע, מקרר יין, השתבח שמו, היום מה זה, 4 דלתות, לא מוצא את עצמי. הלוואי ואשתך, תראה, בחמיש לא תהיה, כיין המשתבח. מגיע לך אחרי שיעור כזה כפרה עליך. אשדוד, שבת שלום. שבת מבורכת, רבותיי, שאני לא אשמע ששתיתם והשתגעתם, אלא ששתיתם והתקדשתם מתוך קדושה וטהרה. מי שרוצה להזמין שיעור בעוד נושא, פה רבי דוד בחר את הנושא שבת, אני הוספתי עליו את היין של שבת. מי שרוצה לבחור נושא של שיעור, להזמין שיעור בנושא שהוא יקבע ונכין את השיעור, נשב ונלמד כמו שעל זה ישבנו ולמדנו, יכול להתקשר עכשיו ל-052-977-1033 לרבי אברהם ולקבוע מועד לשיעור תורה, שאת המנגינה של השיעור תורה אי אפשר להפסיק. כל מנגינה בעולם יכולה להפסיק. יש מנגינה אחת וזה שופר, שהשופר שלנו היום זה התורה הקדושה. את המנגינה הזאת לא רק שאי אפשר, אסור להפסיק. לולא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. בלי תורה אין שמיים וארץ. ובזכותך רבי דוד העם הייתה פה תורה. ושהשיעור הזה יצא כנראה במוצאי שבת. במוצאי שבת ישבו יהודים בארץ ובעולם וישמעו שיעור תורה על שבת ועין, והם התאכזבו. אתה יודע ממה? שהם ראו את השיעור הזה אחרי שבת. אבל השם יזכה אותם לשבת הבאה. אנחנו פה זכינו. שבת שלום רבי חנניה בן הקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.